בוקר טוב, צהריים טוב, בואו תיכנסו. אנחנו גרים בבית הזה כ-60 שנה. אני קצת יותר, אני נולדתי בבית הזה. ואל תגיד נולדתי פה, אני מגיל 6 פה. מצחיק שאני... תפסו אותי. השולחן היפה הזה, כמו הרבה דברים בבית נוספים, תכננה חברה טובה שלנו, קוראים לה רינה ברלי. תודה רינה, כיף לנו איתך. זאת הפינה הפרטית שלי, כאן אני כותבת, כאן אני מדפיסה בעיקר את התמונות של הילדים ושל הנינים, וכיף לי פה. המטבח אמנם קטן, אבל הוא כל כך קומפקטי, שהכל מתחת ליד, אין צורך הרבה ללכת, אני יכולה לבשל פה אפילו ל-20 איש בקלות, בלי בעיה. אוהבים את הבית. בנינו אותו לאט לאט, עם כאבי לב פה ושם, אבל סך הכל התוצאה היא אהבה גדולה. אתה יורד מיד לדיזנגוף. מיד למסעדה, מיד לבית קפה. בית. לא, באמת שלחו כבר בית. להתראות, תודה רבה רבה. שיהיה תמיד בהצלחה. היינו בסדר.